ביטון, M48A3, טנק צנטוריון, מרק 3, טנק ביטון, M48, משופר, A3 המשופר, טנק E55, על אף שהיה טנק מלחמת יום כיפור, לידו טנק צנטוריון משופר, ואחריו טנק מה שנקרא ה-M60, ביטון הסופר משופר עם הכיפות מגן. יש אנשים שנרגעים מול הים, יש אנשים שתופסים שלווה עם מוזיקה קלאסית, ויש אנשים שטנקים ועוד טנקים ועוד טנקים ודגלים מתנופפים ברוח עושים להם את השבת. בבקשה. במסגרת האירועים של יום העצמאות אנחנו סוקרים את אתר ההנצחה לחללי מערכות ישראל ולחללי השריון, וכרגע אנחנו בנקודת המשטרה של משטרת לטרון, שהיא אתר הנצחה לכל חללי השריון מ-1948 ועד היום. השם לטרון הוא שם של שיבוש שאומצה על ידי ערבים למצודה צלבנית שהייתה קיימת עד ימינו. פה אנחנו רואים את אחד מנושאי גיסות הראשונים שהיה לצה"ל, ששימש שני אנשים וכלי ירייה שנמצא עד מבצע קדש בשירות.